ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים שהצטרפתם, אנחנו שמחים שהצטרפתם להרצאה היום עם יואל פלט במסגרת 929 אקספרס, סדרת הרצאות שאנחנו עורכים לכבוד סיום מחזור הקריאה שלנו בפברואר. היום יואל ידבר על ספר מלכים. יואל היה קצין מודיעין בכיר, הוא שרת שנים רבות במערך המודיעין של צה"ל, הוא בעל תואר ראשון בהיסטוריה של עם ישראל ותואר שני במנהל עסקים ותואר שני נוסף בלימודי יהדות ומחשבת ישראל, ואנחנו מאוד שמחים שהוא ירצה לנו, אנחנו מאוד שמחים שהצטרפתם. אתם מוזמנים גם להצטרף בימי רביעי, ראשון ורביעי, ויואל, אתה מוזמן להתחיל. תודה רבה, ערב טוב לכולם. יש פה הרבה פרצופים שאני מכיר וכאלה שאנחנו נכיר במהלך ההרצאה. האמת שאני א' מאוד מתרגש משתי סיבות. אחת, כי ביקשו ממני להרצות במסגרת המראטון והאקספרס של 929, ואני לא ראוי ביחס לכל מי שהיה לפניי ויהיה אחריי מהמרצים הדגולים שמרצים במסגרת האקספרס הזה, אז לכבוד הוא לי להיות פה לפניכם. והסיבה השנייה שאני מתרגש, כי כשהקמתי את הקבוצה שאני מוביל אותה בהתחלת הדרך, לא בזום, היום זה כבר בזום, אבל בהתחלת הדרך התחלנו בספר מלכים. ולכן זה שאני צריך לדבר על מלכים זה ככה, זה מאוד, מאוד כיף לי. אז איך אפשר אבל לדבר על ספר מלכים, 47 פרקים, ב-45 דקות או ב-60 דקות, הרי אנחנו לא נקרא את כל ספר מלכים. ולכן אני רוצה לנסות לתת איזושהי טעימה מכמה אירועים ומכמה סיפורים שיש בספר מלכים, ושאני חושב שהמוטיב המרכזי של כולם, אחד, זה מוטיב שמלווה אותי בכלל בכל הקריאה של פרקי התנ״ך, זה עם שלא יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתיד שלו לוט בערפל, אמירה של יגאל אלון, ואיך אנחנו לוקחים את הסיפורים, או את מה שהמקרא מספר לנו, ואנחנו מטילים את זה על ימינו ויכולים ללמוד מהעבר וממש להשפיע על, על ההווה ועל העתיד שלנו. ואני חושב שאנחנו נראה כמה דוגמאות מתוך ספר מלכים. אבל ככה קצת כאיזשהו רקע, ספר מלכים מספר סיפור של 400 שנה. הוא מתחיל בסוף ימי דוד, תחילת ימי שלמה זה 970 פחות או יותר לפני הספירה, והוא מסתיים בכך שהוא מספר לנו שיחוניה שגלה בשנת 597, ב-37 שנה לגלות יחוניה, הוא יוצא מן הכלא וכבר מרוממים אותו שם בבבל. זאת אומרת, אנחנו ב-560. אז אנחנו מדברים על 400-410 שנים שכל ספר מלכים מדבר עליו. ועל כן קצת נשאלת השאלה, רגע, מתי נכתב ספר מלכים? ועל בסיס מה? אז קודם כל הספר עצמו, או המחבר עצמו, מעיד על המקורות שלו. והוא אומר על בסיס ספר דברי הימים למלכי יהודה, למלכי ישראל, דברי שלמה, יש לנו קצת מהמקדש. ואם נרצה, יש לנו גם שני נביאים מאוד מאוד מרכזיים באמצע ספר מלכים, אליהו ואלישע, שמספרים סיפורי נבואה של ממלכת הצפון. ולכן אנחנו יכולים לראות שבעל ספר מלכים, קודם כל שואב ממקורות שונים. ויכול מאוד להיות שגם היו מספר עריכות. זאת אומרת, יכול להיות שהוא נכתב, ואז באיזה שלב המשיכו אותו. אבל בכל מקרה, כנראה שהעריכה הסופית זה איפשהו בימי גלות בבל. מספרים אותה כנראה המנצחים, נכון? את ההיסטוריה תמיד מספרים המנצחים. אז אם אנחנו נהיה בין ממלכת ישראל וממלכת יהודה, אם ממלכת ישראל כבר גלתה ב-722 לפני הספירה, אז מי שמספר הם יהודאים, אז כנראה שיש קצת יותר אהדה לממלכת יהודה בתוך הספר בצורה כזו או אחרת. אפשר לתאר שלוש תקופות מרכזיות שהספר סוקר אותן. מלכות שלמה, הפיצול ממלכת ישראל ממלכת יהודה, וממלכת יהודה אחרי שממלכת שומרון ממלכת ישראל בעצם נעלמת לנו ב-722, ועשרת השבטים נעלמים לנו אי שם. אם נוסיף את סיפורי אלישע, אליהו ואלישע, אז יש לנו שלוש תקופות וחמישה פרקים אולי מרכזיים בספר. אבל מה מטרת הספר? מה המטרה שכשאם אנחנו צריכים לסכם
במשפט אחד, כשאנחנו קראנו מאלף עטף את ספר מלכים, מה המוטיב? מה אנחנו אמורים לקחת מספר מלכים? אז אני חושב שבצורה מאוד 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 מופשטת, אפשר לבוא ולהגיד, המצב היה מצוין, היה לנו ימי דוד, היה לנו ימי שלמה, בית המקדש הוקם, ומאז אנחנו רק בירידה, כן? והמלך הזה לא עשה כמו הוא, והוא עשה כמו ירובעם, ולא הלך בדרכי דוד אביו, ורק עשה ככה, והבמות לא שרו, כן? כל הספר מספר לנו עד כמה המלכים, חלקם אולי היו טובים, אבל אחר כך הגיע הבן והבן של הבן והם לא היו טובים. ובעצם מה קרה לנו בגלל שלא היו נאמנים לדבר הקדוש ברוך הוא? אז חרב שומרון, ולאחר מכן גם חרבה יהודה. זאת אומרת, אנחנו בעצם מאיזשהו שיא שהפרקים הראשונים של ספר מלכים מספר לנו, אנחנו רק, לכאורה, בירידה. אבל ספר מלכים בא ואומר, יש בכל זאת שביב תקווה, ולכן הוא מסיים בזה שיחוניה שגלה ונמצא בבבל, בכל זאת הוא יצא מכלאו ורוממו אותו מכל שאר המלכים שהיו שם בבבל. כלומר, יש לנו איזה שביב תקווה שעוד אפשר להינצל ולחזור לימי קדם, ואולי הנביא הכי טוב לקחת את זה משם, זה דווקא יהיה חזקאל הנביא, שהוא יהיה בבבל ונלמד איך צריך לרומם את העם. אבל זה כבר סיפור אחר. אבל האם זוהי המטרה? האם זו המטרה של ספר מלכים? להגיד שרגע, בגלל שלא הלכנו בדרך השם, בגלל שהמלך לא הניג בדרך הקדוש ברוך הוא, בגללה הכל חרב. ואני רוצה לבוא ודרך סיפורים מסוימים, לבוא ולהגיד שבעצם ספר מלכים, דרכו אפשר ללמוד על הרבה פוליטיקה, על הרבה דילמות של אמונה, של זהויות, של קבלת החלטות, שהרבה פעמים ממבחן התוצאה אנחנו כאילו הלכנו על איזושהי דרך אמת, אבל אפשר לראות באמת מתחים, שאני שואל את עצמנו היום, האם היינו עומדים במתחים האלה, מה אנחנו הרבה פעמים היינו מחליטים, או האם התפיסות של מה שבין השורות אולי לא בין השורות עולה מהכתוב, מהפשט, זה משהו שבאמת אנחנו נתנו את הפירוש שלו היום. אז קראתי לפרק הזה, או קראתי בכלל להרצאה הזאת, היום משחקי הכס, בגלל הסיפור הראשון שאותו אני רוצה לנתח ביחד איתכם. ומי שראה את הסדרה משחקי הכס, שהייתה מאוד מפורסמת, אני חושב זה היה שבע עונות עד לפני כמה שנים, אחד הדברים שהיו שם, הייתה שם מלכה, מי שזוכר, סרסי, והיא השתלטה בעצם על המלוכה ורצתה שהבנים שלה ימלכו אחרי המלך, אבל הם מתו. היא לקחה את המלוכה בכוח, וגם כל מי שאולי היה יכול להיות נצר למלוכה, כמובן שמה שקרה, היא הרגה אותו, שדאגה שיהרגו אותו. ועוד איזה סיפור שם, שזה כהן גדול שהשתלט באיזו שלב על הממלכה, לוקח אותה ומצעיד אותה ערומה. אלא זה היה איזה פרק במשחקי הכסף, מי שראה. ואני רוצה להראות לכם איך כנראה שהסדרה הזאת התבססה בין היתר על מה שמופיע לנו בספר מלכים. ולצורך זה אני אשתף את המסך. בוא נראה. כן, רואים את המסך שלי? יופי. רק שנייה. אוקיי, אז אני ביחד איתכם אקרא, ואנחנו מדברים על עתליה. עתליה מלכה, הייתה לנו מלכה ביהודה. ומה מסופר לנו על עתליה? בפרק י' מלכים ב'. ועתליה אם החזיהו ראתה כי מת בנה, ותקום ותאבד את כל זרע הממלכה. זאת אומרת, אם הבן שלי לא יכול למלוך, אז אני, כל מי שיכול אולי להיות מלך, כל הבנים שהיו הצאצאים של המלך מאמהות אחרות, הרגה אותם. כן, תחשבו פה על המעשה הזה. אבל באמת ספר מלכים מספר לנו שבתיקח יושבה בת המלך יורם, אחות החזיהו, את יואש בן החזיהו, ותגנוב אותו מתוך בני המלך המומתים. כן, והוא בן שנתיים באותו זמן. זאת אומרת, כל מי שהיה יכול להיות יורש עצר, עתליה הרגה, היא אמרה, אני אמלוך ואף אחד אחר לא ייקח את המלוכה ממני, אבל מספרים לנו שבכל זאת נשאר
תינוק אחד קטן שהצליחו להציל אותו, ובאמת אחרי 6 שנים לוקחים אותו ויוציא את בן המלך הכהן הגדול ויתן עליו את הנזר ואת העדות וימליך אותו וימשכו ויקו חף ויאמרו יחי המלך. והתליה שומעת, אז מתגלה הדבר שבעצם יש נצר למלך. ותשמע התליה את כל הרצים העם ותבוא אל העם בית השם. ותרא והנה המלך עומד על העמוד כמשפט והשרים והחצוצרות אל המלך וכל עם הארץ שמח ותוקע בחצוצרות. ותקרא התליה את בגדיה, הנה מורידה את כל הבגדים, ותקרא קשר קשר, ובעצם מוצאים אותה וגם הורגים אותה. אז הנה יש לנו פה תככים מבית היוצר של עם ישראל, כן, של מלכה שהורגת את כל הצאצאים כדי שהיא תישאר במלוכה, וכהן גדול, כן, אולי הכהן הגדול הוא מסמל את האמונה מול בית המלוכה, בית המשפט מול הרשות המחוקקת, או הרשות המבצעת מול הרשות השופטת, איך שתרצו, כן, ומאבקים ותככים בין ימין לבין שמאל, והנה גם מה שהיה בעבר, ואולי ממשיך בצורות אחרות גם אצלנו היום, בימינו אנו, והנה דוגמה אחת בספר מלכים לתככים ופוליטיקה. אבל האמת, כשאנחנו מסתכלים על תככים, זה לא רק פה, וזה לא רק בין ממלכת ישראל לממלכת יהודה, אלא כבר בתחילת ספר מלכים, אנחנו נתקלים בבעיה מאוד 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 גדולה. ומהי אותה, הבעיה? בספר שמואל, בעצם אנחנו שומעים על ראשית המלוכה. כן, התחלנו בספר שמואל, אלי הכהן הגדול, מה שקורה הבנים שלו, לא עלינו, מי שיקרא בפרק ב' בשמואל א', שני הבנים שלו, הכהנים הגדולים שאמורים, הכהנים של, בן הכה, של הכהן הגדול צריכים להחליף אותו, ומסופר שם לא עלינו שתרומות הם לוקחים בכוח, ואנשים שבאות להתפלל באוהל מועד, הם שוכבים איתם. כן? ככה כתוב במפורש. כן? הלוואי והדבר הזה היה פס מן העולם, כי אנחנו רואים עד כמה שימוש בשררה עד היום, עדיין אנשים חוטאים ונופלים בכוח שיש להם. אבל אחריו מגיע שמואל, וגם בני שמואל שופטים והם נופלים כי הם לוקחים שוחד. כן? שוב, אנחנו רואים את השררה מקלקלת את אלה שנמצאים למעלה, עדיין גם רלוונטי אלינו. ואז מספרים לנו על שאול שנמלך, ואחריו דוד המלך. מה שמאפיין את שאול ודוד המלך, זה שהם נבחרים בידי הקדוש ברוך הוא. אלוהים יגיע לשמואל, יגיד לו, הנה הבן אדם שאתה הולך למשוך אותו. וכשיגיע לפני כל העם, יטילו גורלות, והגורל, שהוא בעצם הדבר האלוהים, ייפול על שאול. אצל דוד, אלוהים שולח אותו ואומר לו, מי הוא אותו דוד שאותו הוא צריך למשוח על ישראל. אבל הנה דוד, זקן, בא בימים, ככה פותח לנו בעצם ספר מלכים. ועכשיו נשאלת השאלה, מי אמור לרשת את דוד המלך? מי אמור להיות זה שימשיך אותו? עכשיו, אם אנחנו לא יודעים, ואנחנו הרי משוחדים, כן? אנחנו יודעים ששלמה, הבן שלו, הוא זה שיורש אותו, אבל בואו ננסה להתנתק שנייה מהידיעה שאנחנו יודעים ששלמה זכה, כן? ששלמה הוא המלך הבא. הרי אין לנו פה בחירה אלוהית, כן? לא יופיע לנו שאלוהים עכשיו בחר בשלמה. מי אמור להמשיך את דוד המלך? אז אם אנחנו נלך, רק שנייה, כן. אם אנחנו נלך לספר דברים, בפרשת כי תצא, פרק כ"א, הרי מה אנחנו לומדים שם? כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה ואחת צנועה, וילדו לו בנים אהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשנייה. זאת אומרת, יש לנו אישה שהיא לא הראשונה במעלה, היא לא האהובה. אבל מה לעשות? היא ילדה ראשונה, מזכיר לנו את אצבי יעקב, נכון? את לאה ורחל, לאה היא הבחירה, למרות שהוא אהב את רחל יותר, ראובן נולד מלאה. לא יוכל לבקר, כן, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה, הבכור. כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים לפי המשפט בספר דברים,
מי שאמור לרשת את האבא, לזכות בגדולה, לזכות במלוכה, זה הבן הבכור של דוד המלך. אוקיי, אבל רגע, פה יש לנו איזושהי בעיה. הבן הבכור שלו לא בן החיים כבר. כן, מעשה אמנון ותמר. רצח אותו, הרג אותו, אבשלום, אחיה של תמר. אוקיי, אז מה עושים במקרה כזה? האם זה הבן הבא הבכור שנולד, או האם זה הבן הבא לאימא שלה היה את הבן הבכור? זאת אומרת, אם ניקח לבני ראובן, ראובן לא, הוא בגד באבא שלו עם בילה, אז אולי זה שמעון? אבל שמעון ולוי, אחרתם אותי, נכון? מסופר לנו בבראשית, אז זה יהודה, ואנחנו, דוד המלך זה מיהודה, ולכן הוא זכה לבכורה וכדומה. או אולי הבן הבכור זה של, בכל זאת השנייה, יוסף. אז באמת השאלה היא מי אמור לרשת את דוד המלך. אז אם אנחנו נלך שנייה להבין מי הם הבנים של דוד המלך, אני אקח פה את דברי הימים לצורך העניין. שישה נולד לו בחברון, כן, לדוד המלך. וימלוך שם 7 שנים ושישה חודשים ו33 שנה מלך בירושלים. ואלה נולדו לו בירושלים. שמעה ושובה ונתן ושלמה, 4 לבת שוע בת עמיאל. כן, עכשיו סליחה, אני דילגתי, מי נולדו לו בחברון? הבכור אמנון, לאחינועם הישראלית. שני דניאל, במלכים זה יהיה קילאב, אנחנו לא באמת יודעים מי זה המספר 2 הזה, לא ברור. השלישי לאבשלום בן מאחה בת אלמי, מלך שוע, הרביעי אדוניה בן חגית. כן, אז אם אנחנו יודעים שאמנון נהרג, דניאל קילאב, קילאב אנחנו באמת לא יודעים שום דבר מעבר לזה שזה מצוין, אז נתעלם מהם. אבשלום מרד בדוד המלך. דרך אגב, איך מציינים מרידה? שכב עם הפילגשים. בדיוק כמו שראובן שוכב עם פילגש, עם בלהה, נכון? של יעקב. השלישי הזה, אבשלום, שאנחנו יודעים רגע, הוא מת. נשאר לנו אדוניה בן חגית. הנה הוא הרביעי. גם הוא הרביעי בסדר הילודה. כי שלמה... הוא בכלל נולד יותר מאוחר בירושלים. עכשיו, אם נלך לפי ספר שמואל, שלמה הוא מספר לבת שבע, הוא מספר 2, נכון? כי נולד ילד אחד שמת כעונש על מעשה בת שבע, ואז נולד שלמה, אבל הנה תראו מה קורה בדברי הימים. שמעה ושובה ונתן ושלמה, כן? שלמה הוא הרביעי לפי הסדר פה. זה מעניין. אבל אנחנו נלך לפי זה ששלמה הוא מספר 2. למה זה מעניין ששלמה הוא מספר 2? כי כל ספר בראשית שאנחנו הולכים לסיים אותו עכשיו, השבת, תשימו לב שהמוטיב הוא מספר 2. קין והבל, הבל מועדף, אחר כך שת תחתיו. יצחק וישמעאל, יצחק. דרך אגב, מי משפיע בדרך כלל? זו האמא. כן? אגר מגורשת בגלל שרה. יעקב ועשיו, רבקה משפיעה ויעקב מספר 2. כן? אפרים ומנשה, אפרים מספר 2 זוכה. דרך אגב, רק בנימין ויוסף, לכאורה אומרים שיוסף זכה בבכורה, רחל ולאה, רחל, בנימין ויוסף, אז אני אגיד לכם, שימו לב, יוסף נמכר למצרים, אז מי הבכור בבית יעקב בזמן שיוסף במצרים? בנימין מספר 2, ואז שימו לב ששאול הוא המלך הראשון של עם ישראל. אבל זה גם לסיפור פעם אחרת. אז אני חוזר לשאלה, מי אמור למלוך תחת דוד המלך? והנה, אנחנו מגיעים לסיפור. פסוק ה' בפרק א', ואדוניה בן חגית מתנשא למור, אני אמלוך. ויעש לו רכב ופרשים וחמישים איש רצים לפניו, ממש כמו מלך. ולא עצבו אביו מימיו למור, מדוע ככה עשית? וגם הוא טוב תואר מאוד ואותו ילדה, אחרי אבשלום. זאת אומרת, מה מספר בא ואמר? קודם כל, לא עצבו אביו, כן? הוא לא העיר לו. הוא לא בכלל אמר שמה שאתה חושב, שאתה הבכור, שאתה ראוי למלוכה, שאתה מספר אחד שלי, לעולם אביו לא אמר לו שאתה טועה. כן, זה מזכיר לי אולי את, נכון, המלך חוסיין, האבא, שכבר לא בן החיים, האח שלו זה היה יורש העצר. בערך שבוע לפני שהוא מת, הוא העביר את זה לבן שלו. נכון? זאת אומרת, כאן אדוניה יודע שהוא היורש. ולכן, ולא רק זה, גם הוא טוב תואר מאוד. גם על שאול המלך אומרים משכמו ומעלה. כן, אז הנה זה ממש היה ברור שהוא זה שהולך למלוך.
ולא רק זה, תראו מי הולך אחריו. והיו דבריו עם יואב בן צרויה, כן, הרמטכ"ל, ועם אביתר הכהן, כן, הכהן הגדול, ויעזרו אחרי אדוניה. אז הנה אנחנו כבר רואים שיש לנו מפלגה א', שאומרת, הנה ראש הממשלה, סליחה, הנה המלך, והנה האנשים שהולכים אחריו, והנה יש לנו מפלגה ב', צדוק הכהן, כבר יש לנו שתי מפלגות כהונה, אביתר וצדוק, כל אחד בא גם מבן אחר של אהרון הכהן, אחד מלעזר ואחד מאיתמר, וצדוק הכהן ובנייהו בן יהודה ונתן הנביא, כן, הנה נתן הנביא, איפה דבר השם שאומר שלמה ימלוך? ושמעי וראי והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניה. אז אנחנו כבר רואים פה פוליטיקה, אם תרצו, הורסת, מאבקים על השלטון, כמה זה מאוד מאוד רלוונטי כמובן לימינו. ואז מה מספרים לנו? על התככים בתוך החצר. תבוא בת שבע, כן, ביחד עם נתן, יעשו איזושהי מזימה ברון חברון כזאת או משהו כזה, נכון? שיבואו ויגידו לנו, רגע, תיכנסי למלך, ותגידי לו ככה וככה, הבטחת לי, למרות שאנחנו לא מכירים הבטחה כזאת. ואז בדיוק ברגע מסוים נתן הנביא ייכנס, והמלך דוד יגיד, לא, שלמה הוא זה שימלוך, והנה המזימה מצליחה לנו. אבל משחקי הכס פה לא מסתיימים. קודם כל, שלמה, איך אנחנו יודעים, דרך אגב, שהוא לא היה זה שמיועד למלוכה, ודווקא אדוניה הוא זה שמיועד למלוכה? לאורך כל ספר מלכים, משהו שמאוד בולט וצריך לשים לב אליו, זה למשוך את המלך בשמן המשחה. את מי מושכים? לא מושכים כל מלך. מלך שהוא יורש העצר וידוע שהוא זה שממשיך, הוא הבכור, לא מושכים אותו. כאשר שמים מלך שהוא הדוד, שהוא האח הקטן או משהו כזה, אז מושכים אותו, כי זה מסמל באמת את הבחירה האלוהית שהוא נמשך בשמן המשחה. אבל מלך שהיה מיועד לכך מלכתחילה, בעצם ב-DNA של הבכור, אם תרצו, הזכות הזו עוברת, ולכן לא צריך למשוך אותו. ואנחנו נשמע שאת שלמה באמת מושכים בשמן המשחה למלך. אבל יש משהו עוד יותר מעניין בהקשר הזה של התככים בתוך החצר. אדוניה מקבל את הגזרה, הוא הפסיד. ואז הוא בא לבת שבע, והוא אומר, יש לי רק בקשה אחת. מה הבקשה? את אבישג, שהייתה עם אבי דוד, אני רוצה שהיא תהיה שלי. לכאורה, בקשה תמימה. אבל מה למדנו, החל מראובן שאמרנו שהוא שכב עם בלהה פילגש אביו, ועם אבשלום ששכב עם כל הפילגשים של דוד על האוהל, הצעת אחיתופל על הגג, שמי ששוכב עם הפילגש בעצם אומר, זאת הטריטוריה שלי. אני כבשתי את הדבר הכי אינטימי והכי יקר שהיה שייך למלך. שלמה מבין את זה ובעצם אומר, הוא עוד רוצה למרוד, ועם זה אני לא מוכן להסכים. אז עד כאן, אם תרצו, כבר רק מפרק א', פרק ב', איך אנחנו רואים את התככים ואת המזימות, שלכאורה אנחנו אומרים, רגע, שלמה המלך הוא היורש, הוא ברור, וכל המסביב זה אנשים שלא מבינים את המציאות. הנה כבר הפוליטיקה שבא לידי ביטוי, וכמובן הצד המנצח מספר את הסיפור כפי שהוא בא לידי ביטוי. אבל מה היה קורה אם שלמה לא היה נבחר? היה לנו סיפור כנראה טיפה אחר. סוגיה שנייה שאני רוצה לספר לכם, וקאט מה שנקרא לחלוטין, כן, אבל הוא קשור לאמונות ודעות, והוא קשור לקונפליקטים שלפעמים מוטמעים ואנחנו לא מרגישים אותם בתוך הסיפור המקראי. שלמה המלך בונה את בית המקדש, ופרק ח' מוקדש לנו באמת לחנוכת בית המקדש. אז מי שמשתתף אצלי קבוע בימי שלישי ב-9, הנה עשיתי פרסום קטן למי שרוצה להצטרף, אני רואה את החיוך דינה, זה ש... סליחה, אני כבר אמרתי שפרק ח' יש לו כל מיני חיבורים, ואולי הוא בכלל מימי גלות בבל שהוסיפו אותו. עכשיו אני אסביר לכם למה, בואו נראה. איך מתחיל, לא איך מתחיל, אבל במהלך פרק ח' מעלים את אהרון לתוך בית המקדש.
אין בארון רק שני לוחות האבנים אשר הניח שם משה בחורב אשר קראת השם מבני ישראל בצאתם מארץ מצרים. עד כאן, נכון, התפיסה הרגילה הברורה. והיא בצאת הכהנים מן הקודש והענן מלא את בית השם. גם כאן המוטיב ושכנתי בתוכם, כל ספר שמות, הענן יורד לאוהל, הקדוש ברוך הוא נכנס לאוהל מועד. ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד השם את בית השם. אז אמר שלמה, השם אמר לשכון בערפל, כן, הוא ישכון בשקט, בחושך, בתוך בית המקדש. כלומר, בית המקדש הוא הבית של הקדוש ברוך הוא. אבל הנה, תראו כבר בפסוק כ"ה, מה אומר שלמה בתפילה שלו? ואתה השם אלוהי ישראל. רגע, לא, סליחה. הנה, סליחה, כ"ג. ויאמר, השם אלוהי ישראל, אין כמוך אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. שומר הברית והחסד לעבדיך ההולכים לפניך בכל ליבם. ואני יכול להמשיך לקרוא את הפרק ולדבר על מוטיב תפילה ולא מוטיב של קורבנות, אבל אני לא אעשה את זה, אלא אני רק רוצה להראות לכם שיש פה חיבור בין שתי תפיסות של הקדוש ברוך הוא. מקום משכנו. האם מקום משכנו של הקדוש ברוך הוא כאן בארץ, בתוך בית האלוהים, או הקדוש ברוך הוא אוניברסלי הנמצא בכל מקום? אם נלך למלכים פרק י"ז, מלכים ב' פרק י"ז, לא הכנתי את זה, שם מסופר לנו על כל אלה שנכנסו לארץ בגלות מעמים הרחוקים, כן, של אשור, שבאו במקום עם ישראל משומרון, מעם ישראל שהגלו אותם החוצה. ושם מסופר לנו שאותם גולים כל הזמן תקפו אותם עריות. תקפו אותם עריות כי הם לא עבדו את אלוהים. כי אלוהים משוייך למקום. עכשיו, איפה התפיסה הזאת האוניברסלית מתחדדת לנו ומתחברת לנו? לצורך זה אני צריך להביא את הנביא יחזקאל. הנביא יחזקאל בפרק י"א אומר לו, יש פה דילמה מצוקה מאוד גדולה של הגולים. אם התפיסה שלנו שאלוהים שוכן בבית המקדש, ואני נמצא בארץ נחר בבבל, איך אני יכול לעבוד את האלוהים אשר לא נמצא שם? זוהי תפיסה שאפשר לראות אותה בכל מיני מקומות לאורך המקרא. והנה תראו, ויהי דבר השם אליי לאמור. בן אדם, אחיך אנשי גאולתך, אנשי הגולה, וכל בית ישראל כולו, אשר אמרו להם יושבי ירושלים, רחקו מעל השם, לנו היא ניתנה ארץ למורשה. מה יש לנו פה? מאבק בין התפוצות לבין יושבי ארץ ישראל. יושבי ארץ ישראל אומרים, רק מי שנמצא בארץ ישראל הוא זה שיכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כל מי שנמצא מחוץ לירושלים, מחוץ לארץ ישראל, אין לו זכות ונחלה ביחד איתנו. אומר הקדוש ברוך הוא, לכן אמור, כה אמר השם אלוהים, כי הרחקתים בגויים וכי הפיצותים בארצות, והי להם למקדש מעט בארצות אשר באו שם. לכן אמור, כה אמר אדוני אלוהים, וקיבצתי אתכם מן העמים, ואספתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם בהם, ונתתי לכם את אדמת ישראל. ולפני כן, כן, והי להם למקדש מעט בארצות אשר באו שם. אומר אלוהים, תוך כדי שהוא עוזב את ירושלים, כן, בואו נראה פה, וישאו הקרובים את כנפיהם והאופנים לעומתם, וכבוד אלוהי ישראל עליהם מלמעלה, ויעל כבוד השם מעל תוך העיר, ויעמוד על ההר אשר מקדם לעיר. אלוהים עוזב את מקום מקדשו, את המקום, את הבית שלו, והולך ומלווה ונהיה מקדש מעט גם ליהודים בגלות, כדי שהם יוכלו לשמור על יהדותם ויותר מאוחר לחזור לארץ ישראל. כן, אז הנה שינוי של תפיסה שבעצם במלכים גם באה לידי ביטוי בצורות מסוימות כבר אצלנו בפרק ח', ויותר מאוחר התפיסה הקדומה יותר בפרק י"ז במלכים ב', ששם עוד אלוהים קשור למקום. עד כאן עוד זווית הסתכלות על מקום משכנו של הקדוש ברוך הוא, ואני רוצה לתת לכם סוג של דילמה נוספת, שהיא מאוד רלוונטית, אני חושב, לימינו. ואני אתחיל דווקא בלחבר למה ששאל לנו לפני שבוע, או שבוע, כן, לפני שבועיים, את פרשת מקץ וחנוכה. ולהראות לכם איך זה יכול להתחבר לדילמות שאנחנו גם נראה בספר מלכים. בחנוכה,
המכבים או היהודים התמודדו עם דילמה שהיא מאוד מאוד קשה. התנגשות בין שני ערכים שהם משמעותיים ביותר בזהות היהודית. הערך הראשון היה ערך קדושת השבת. בשבת אל יצא איש ממקומו, לא תבערו אש. אנחנו לא נלחמים בשבת. בשבת האלוהים מגן עלינו, ואם מישהו בא להרוג אותנו, אנחנו נמות. אנחנו לא נרים חרב ביום השבת. והיוונים מנצלים את זה. ספר מכבים א' מספר לנו על היהודים אשר נמצאים במערות, מגיעים היוונים והורגים אותם. היהודים בכלל לא נלחמים להגן על עצמם. אומר מתתיהו, מצד אחד יש לי את ערך השבת, אבל מצד שני יש לי את ערך קדושת החיים. איך אני מכריע בין שני הדברים האלה? ובעצם יש מאבק תפיסתי שאנחנו יכולים לראות אותו. מי שלמד אצלי שומע את זה בספר דניאל. על מאבקים, האם אני צריך למסור את נפשי לכבשן האש, או לא למסור את נפשי לכבשן האש, או לגובה הריות. האם אני אלכם או אני לא אלכם. ובא מתתיהו ואומר, הערך של שימור הזהות היהודית הוא כל כך חזק, שגם אם אני אלכם בשבת, ואני אקדש את החיים, אני אשמר את המסורת ואת הזהות היהודית, כי אחרת כולם הולכים לאבדון. וככה הוא פותר את הדילמה, ועד היום אנחנו מקדשים את מה שהוא חידש לנו, פיקוח נפש, דוחה שבת, שהוא נראה מאוד מאוד תפיסתי, אבל בעבר היה נתון במחלוקת. והנה, גם בספר מלכים, המנהיג, תכף נדבר איזה מנהיג, עומד בפני דילמה. עומד בפני דילמה של שימור הזהות שלו, או המלוכה שלו, למול, אם תרצו, עבודת האלוהים. מה יותר חזק? איך אני מתמודד, או איך אני מחבר בין שני הדברים כדי לפתור את הדילמה הזאת? ומי הוא אותו מלך? דווקא מלך שאנחנו לא זוכרים אותו לטובה. בימי רחבעם וירובעם מתפצלת המלוכה. הבן של שלמה, כן, ממשיך את יהודה וקצת בנימין, ורחבעם וירובעם, המלך מאפרים, כן, דיברנו על בכורות, אפרים יגדל ממנו, הנה יש לנו את ממלכת אפרים בני יוסף, לוקח את המלוכה, את עשרת השבטים. והנה הוא נמצא בפני דילמה. ומה הדילמה של ירובעם? ואני לוקח את הזווית ההסתכלות הזאת כאן של מנהיג. כמו שאמרתי, מתתיהו היה צריך לקבל החלטה, גם מנהיגים בימינו צריכים לקבל החלטות, ואני מחזק את ידיהם לקבל החלטות. הנה בואו נראה מה קורה לנו בימי ירובעם. אנחנו בפרק י' ב', ובואו נראה מה ירובעם עושה. ויבן ירובעם את שכם בהר אפרים, וישב בה, ויצא משם, ויבן את פנואל. ויאמר ירובעם בליבו, אתה תשוב הממלכה לבית דוד, אם יעלה העם הזה לעשות זבחים בבית השם בירושלים, ושב לב העם הזה לאדוניהם אל רחבה מלך יהודה, והרגוני, ושבו לרחבה מלך יהודה. יושב מנהיג ומבין שהעם צריך לעבוד את אלוהים. אבל אם הוא ייתן לו ללכת לירושלים, לבית המקדש, הם יתחברו חזרה למלוכה, לבית המלוכה שיושב שם. אז איך מצד אחד הוא משמר את הזהות היהודית, או הישראלית, או איך שנקרא לה, המאמינים בקדוש ברוך הוא, ומצד שני לא מאבד את המלוכה שלו. והוא מקבל החלטה. אם תרצו, אמרתי מתתיהו, משהו שנראה לנו מאוד טבעי, נכון, פיקוח נפש דוחה שבת, אז זה לא היה ברור. בואו נכניס, נעשה אנלוגיה. מה עושה ירובעם? ויבאץ המלך ויעש שני עגלי זהב, ויאמר עליהם רב לכם מעלות ירושלים. הנה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. עכשיו, כל אחד שמכיר את המקרא ומכיר, נכון, את ספר שמות, מזדעק, השערות סומרות לו. וואו, איך יכול להיות? הנה ספר שמות, הנה אהרון, ועם ישראל מיד אחרי קבלת התורה, שחוטאים בחטא העגל. שני עגלי זהב, אלה אלוהיך ישראל, זה ממש חזרה על אותו חטא. כן? אבל אם ננסה להתנתק מזה לרגע, סליחה, הוא מבין שהוא חייב לתת אלטרנטיבה
לירושלים. והוא נותן שני מקומות, כנראה מתאר את הגודל של הממלכה שעליה הוא שולט. אחד בבית אל ואחד בדן. לא רק זה, כדי לוודא שלא תהיה פה שום טעות, ויעש ירובעם חג, חג את חג הסוכות, בחודש השמיני, ב-15 יום לחודש, כחג אשר ביהודה, ויעל על המזבח, כנסה בבית אל, לזבח לגלים אשר עשה, והעמיד בבית אל את כהני הבמות אשר עשה. אוקיי, אז הוא אפילו מקבל את החג, מזיז, משנה את החודשים, מעשה מנהיגותי, כדי לשנות, כדי לקבוע עובדות בשטח. אם מישהו יגיד לי, רגע, איך יכול להיות, הוא חולק על דבר השם, אז אני אלך ואני אגיד, גם שלמה המלך עשה את זה. והרבה פעמים אנחנו לא שמים לב, אבל חנוכת המקדש הייתה שבעה ושבעה. שבעה ימים השנים היו בחג הסוכות, ולפני כן שבעת ימי חנוכת המקדש, מספרים לנו בפרק ז'. אם אנחנו חוגגים את יום סוכות ולפני כן את חנוכת המקדש, עברנו את יום כיפור באמצע. מספרת הגמרא שאת יום כיפור הזה בגזרת שלמה המלך לא צינו. כן? אז אם שלמה המלך יכול לשנות מהמציאות, נקרא לה הדתית, הנה גם ירובעם עושה את זה בצד הישראלי. אז זוויות הסתכלות שונות, וכל אחד יכול לקבל או להגיד זה טוב או זה לא טוב, אבל יש פה מעשה בכל זאת מנהיגותי. הזכרתי את עגלי הזהב, אתם זוכרים איך קוראים לבנים של ירובעם? נדב ואביה. ואיך קראו לבני אהרון שמתו? נדב ואביהו. כן? מטעמים משני הסיפורים האלה אפשר לעשות לחלוטין. אז הנה כבר עברנו את משחקי הכס, את מקום משכנו של הקדוש ברוך הוא, את המעשה המנהיגותי של דילמות, איך אני מחבר ביניהם, או איך אני מתמודד עם דילמות שלכאורה מתנגשות אחת עם השנייה. ועכשיו, באותו הקשר של ירובעם, אני רוצה להראות לכם משהו שאני חושב שהוא מפוספס. אני לא ראיתי את ההסבר שאני נותן לכם. זה לא אומר שהוא לא קיים, אבל נקרא לו ההסבר של יואל ברשותכם. אם מישהו יודע שהוא קיים במקום אחר, אני אשמח כי לא מצאתי. ומיד אחרי הסיפור הזה בפרק י' ב', מסופר לנו שבאמת ירובעם בא להקריב קורבנות. והנה איש אלוהים בא מיהודה בדבר השם אל בית אל, וירובעם עומד על המזבח להקטיר. ויקרא על המזבח בדבר השם, ויאמר מזבח מזבח. כה אמר השם, הנה בן נולד לבית דוד, יושיהו שמו, וזבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך, ועצמות אדם ישרפו עליך. ונתן ביום ההוא מופת לאמור, זה המופת אשר דיבר השם, הנה המזבח נקרא, ונשפך הדשן אשר עליו. עכשיו, נראה לנו מאוד טבעי, כי שוב אנחנו מכירים את המבחן התוצאה. יקום מלך יושיהו, אבל מתי יושיהו קם? 622, נכון? 640 הוא נולד, 622, מוצאים את הספר. זאת אומרת, אנחנו מדברים 640. פה אנחנו מדברים על 950, 60, לא זוכר בדיוק את המספר המדויק, 940. כן, זאת אומרת, אנחנו מדברים על 300 שנה קדימה של נבואה, ואני רוצה שתגידו לי איפה יש נבואה במקרא שהיא כל כך מדויקת, שהיא נותנת שם של עוד 300 שנה. ויתרה מזאת, אני רוצה להגיד לכם, למי הנבואה הזאת נועדה? אם אני עכשיו צריך לשמוע נבואה, מה אכפת לי מה שם המלך? אני הרי לא ידע להגיד האם באמת הנבואה הזאת תבוא לידי ביטוי בחיי. אני לא ידע שבעוד 300 שנה באמת המלך יקרא יושיהו, כן או לא. אני צריך נבואה שהיא תהיה רלוונטית לעכשיו. אם הוא יגיד לי, תשמעו, בעוד חודש יקום, תיפול הממשלה, יקום ראש ממשלה שקוראים לו כך וכך, אני יכול להבין. אבל למי נועדה הנבואה הזאת? אם אני חי 300 שנה אחר כך, או יותר מאוחר, ומספרים לי שכבר נאמר לפני כן ממש את הפרטים שקרו, אני יכול לייחס לדברים האלה באמת איזושהי אמיתות. ולמה אני אומר שזה חשוב? כי פה, ברגע שיש לי את הדבר הזה, ואת הזיהוי עם יושיהו, ועצמות אדם, ואיש האלוהים, הדבר הזה בעצם מסמל את הקריאה של מלכות יהודה ומלכות ירושלים. אתם מסכימים איתי? זה ממש מסמל את הקריאה, כן? המעשה הזה של
לסבוח את הזבחים האלה בבית אל, זה הקש ששובר את המלוכה לחלוטין. הנה יש לנו ירושלים בית מקדש, והנה יש לנו בית אל ודן. והנה משהו מאוד יפה. יקום יאשיהו. אנחנו קופצים למלכים בית פרק כ"ג. יקום יאשיהו ויעשה את הרפורמה הגדולה ביהודה. עכשיו אנחנו אחרי גלות שומרון. אנחנו כבר ב-622. אנחנו 100 שנה אחרי גלות שומרון. והוא יבוא וימצא ספר, את ספר התורה, יש אומרים את ספר דברים, בבית המקדש, והוא יגיד, אוי מה עשינו, ויקבעו אמנה עם הקדוש ברוך הוא, ועליו דרך אגב, תשימו לב, לא הכנתי את זה, זה מופיע פה רק שנייה. לא, אין לי את זה פה, אני לא זוכר בדיוק את הפסוק, אבל עליו כתוב שלא קם מלך כמוהו בכל ממלכת דוד. כן, אם מסתכלים רק עליו, הייתי שואל אתכם, מי הוא המלך הטוב ביותר בספר מלכים? לפי פרק כ"ג או כ"ד, אתם נראה אם זה, אני אמצא את זה, אתם יכולים לדפדף בעצמכם ולהגיד לי, כתוב עליו, לא קם כמוהו, זאת אומרת, הוא המלך הכי טוב שיכול להיות. ועכשיו שימו לב מה הוא עושה. ואת הבמות אשר על פני ירושלים, אשר מימין להר המשחית, אשר בנה שלמה, כן? מלך ישראל להשתורת, שיקוץ צידונים, ולכמוש שיקוץ מואב, ולמלקום תואבת בני המון תימי המלך, כן? זה בגלל אנשים שהוא לקח. ושיבר את המצבות, ויחות את האשרים, וימלא את מקומם, עצמות אדם. למה עצמות אדם? כי האפר של עצמות האדם מטמא את אותו מזבח, אי אפשר להשתמש בו יותר. וגם את המזבח אשר בבית אל, הנה המזבח שירובעם מקריב עליו בפעם הראשונה, אשר עשה ירובעם בנבט אשר החטיא את ישראל, גם את המזבח ההוא ואת הבמה נטץ וישרוף את הבמה, הדף לעפר ושרף אשרה. ויפן יאשיהו וירא את הקברים אשר שם בהר, וישלח ויקח את העצמות מן הקברים, וישרוף על המזבח, ויתמאו, כי דבר השם אשר קרא איש האלוהים, אשר קרא את הדברים האלה. שימו לב, היה לנו פתיח בפיצול המלוכה, ופתאום יש לנו את אותו הקשר. אם תרצו, סוגריים מימין וסוגריים משמאל, או נושא ונושא שמתחמים לנו משהו. ואם אני מחבר את פרק י"ג ואת פרק כ"ג במלכים ב', כי הם מזכירים לנו את אותם דברים, אני שואל, מה? למה? מה רצה המספר להגיד לנו ברגע שהוא חיבר בין שני המקומות האלה? ואני רוצה לתת לכם את התשובה שלי, ששוב אמרתי, אני לא ראיתי אותה, לא ראיתי תשובה כזו, אבל אני בטוח שמישהו יתייחס לזה. וזה, חברים, איחוד הממלכה מחדש. הרי לגלות לא תמיד גולים כולם, תמיד נשארים. ואם הוא צריך ללכת ולנתץ את הבמות, הרי הוא מנתץ במות אז של יהודים או ישראלים. הוא לא ינתץ במות של עובדי עבודה זרה שאינם קשורים לעם. אלא אם כן הוא רוצה לספח אותם, וזה גם יכול להיות. אבל אם הם ישראלים, שומרונים שנשארו משומרון, ואנחנו יודעים שיש, כי בחזקיהו יספר לנו בדברי הימים, הוא יעשה פסח חזקיהו, ועוד מעט נזכיר את פסח, הוא ילך לאותם אנשי שומרון שנשארו ויגידו להם, בואו לירושלים להתאחד איתנו. חלק יבואו וחלק יגידו, מה לנו ולך. אז הנה יאשיהו, מזכירים לנו שהנבואה, כן, התקיימה. אם הנבואה התקיימה, אז תם הפיצול. אז יש לנו פה חיבור. ולא ייפלא הדבר, שמה קורה מיד אחרי שאנחנו שומעים שהנבואה הזאת התגשמה? מה אנחנו חוגגים? את פסח. פסח זה חג העצמאות של עם ישראל. פסח זה הזמן שכולם מתאחדים, שכולם הפכו לעם. במצרים הפכנו לעם, היינו קבוצה אחת. הנה יאשיהו, אחרי שהנבואה מתגשמת והוא מחריב את הבמות, בעצם בזה שהוא עושה את הפסח, ויצב המלך את כולם לאמור, עשו פסח להשם אלוהיכם ככתוב על ספר הברית הזה, כי לא נעשה מימי השופטים. כן, זאת אומרת, אנחנו יודעים, הנה הייחוד, הנה עם ישראל חזר להיות עם אחד.
נשכחו עשרת השבטים שהלכו לאיבוד, אבל אנחנו מחברים את אלה שהיו פה, והנה חזרנו להיות עם אחד, אין יותר ממלכת ישראל וממלכת שומרון, יש ממלכה אחת, ככה אני אישית מבין למה הכניסו לנו את, את, את הסיפור של אותו איש אלוהים בהתחלת הפיצול, ואם תרצו, בסוף הפיצול, שזה המסר שרצו לבוא ולהגיד לנו. אבל אתם יודעים, הרבה פעמים מציאות לחוד ותפיסה לחוד, נכון? אמרתי על התפיסה הפשוטה של הכל בירידה, ולפעמים יש מלאכים שעולים. יושיהו היה המלך הכי טוב, אבל הוא מת על ידי נכו. באותם ימים עולה נכו מלך מצרים, ובעצם יספר לנו, לא יעזור כלום, זה בגלל הסבא מנשה, שהיה כל כך רע, שאי אפשר היה להציל את העם היהודי. ולכן לפעמים מציאות לחוד, כן, אנחנו צריכים להבין מה מבחן התוצאה, ולתת להם, לתת להם הסברים. וואי, הזמן טס. אז אנחנו נספיק עוד נקודה או שתיים, נראה. עכשיו, נקודה נוספת שאני רוצה לספר לכם, ואני חושב שהיא כל כך רלוונטית להיום. היא רלוונטית גם להרבה ממלחמות ישראל, במיוחד בשנת 73, אבל ממש ממש גם לימינו אנו. ואני רוצה לספר לכם על אלישע הנביא. בכלל תפיסתי על אליהו ואלישע, שהם שני סיפורים מרתקים, הרבה מהסיפורים הם מאוד מקבילים בין הסיפורים של אליהו לאלישע. אבל יש שם מתח עצום, שאני חושב שאם לא היה לנו את ספר מלאכי, שסופו זה, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, כן, אליהו הקנאי, לא היה תופס מקום של כל כך כבוד לתפיסתי באמונה היהודית. כשמעמידים את אליהו מול אלישע, אליהו הקנאי, הוא ולבדו, הוא לא מבין שצריך להתחבר לעם, אלישע הוא הדמות של זה שהולך ומתחבר לעם. אבל אלישע מלמד אותנו פרק במנהיגות, שאני חושב שצריך ללמד אותו עד היום בבתי הספר ולמנהיגים, ואני רוצה לקרוא אותו ביחד, ביחד איתכם. הסיפור הוא כזה, מלך הרם, כן, הסורים של ימינו, ומלך הרם היה נלחם בישראל, ויבאץ אל עבדיו למור, אל מקום פלוני אלמוני תחנותי. כלומר, הוא עושה לנו מערבים, הוא שולח מחבלים, הוא שולח כאלה שרוצים לדקור יהודים, וישלח איש האלוהים אל מלך ישראל למור, ישמר מעבור המקום הזה, כי שם הרם ניחתים. כלומר, המודיעין אומר, יצא מחבל משכם והולך לעשות פיגוע בקו 5 בדיזינגוף ב-1990 וזה, תעצרו אותו, הלוואי והיינו מצליחים, כן? אבל הנה, ואני רוצה להגיד לכם על כל, לא עלינו, על כל פיגוע, כנראה 5 מסוכלים. אז, אבל הנה, אומר מלך הרם, איך יכול להיות? וישאר לב מלך הרם על הדבר הזה, ויקרא אל עבדיו, ויאמר אליהם, הלא תגידו לי, מי משלנו אל מלך ישראל? מה חושב מלך הרם? יש לו מרגל בקרבו. הוא רוצה לחשוף את המרגל שמספר את כל הסיפורים, את כל התכנונים המבצעיים למלך ישראל. אבל אז אומרים לו עבדים, לא, אתה לא מבין. זה אלישע הנביא. הוא יודע מה יש לך בחדר משכבך. כן? יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר בחדר משכבך. אז הוא עכשיו, מה הוא רוצה לעשות? הוא רוצה לתפוס את אלישע. ובאמת, אלישע מוקף בערמים, הנער שלו מפחד, ואלישע מגלה לו שבעצם כוחות צבא הקדוש ברוך הוא מקיפים אותם ואין מה לפחד. ומבקש אלישע מאלוהים, וירדו אליו, ויתפלל אלישע אל השם ויאמר, הכנה את הגוי הזה בסנברים, ויקם בסנברים כדבר אלישע. אז הוא מבקש באמת, הוא לא מבקש שיהרוג אותם, הוא מבקש לעבר אותם. וברגע שהם לא יכולים לראות מה הוא עושה איתם, ויאמר עליהם אלישע, לא זו הדרך ולא זו העיר, לכו אחריי והוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשון, ויולך אותם שומרונה. ויהי כבואם שומרון, ויאמר אלישע השם, קח את עיני אלה ויראו, ויפקח השם את עיניהם ויראו, והנה בתוך שומרון. אני מוביל את המחבל עם הנשק, עם הסכין, ישר לתוך מטה השבק. מה השבק צריך לעשות עכשיו עם אותו מחבל שיש לו נשק ביד? כן? סיפורים, מה צריך המגבניק שרואה עכשיו מחבל עם נשק, שאולי יש עליו חגורת נפץ? מה צריך לעשות? אומר מלך ישראל אלישע,
כראותו אותם, הכה, הכה אבי? האם להרוג? ויאמר לו, תכה. כן, אלישע אומר לו, הרי לא יעלה על הדעת. תחשבו גם על התקופה ההיא. איך יכול להיות שאני לא הורג את האויב שלי? יש עליו נשק אפילו. הוא יכול לפתוח באש כל רגע. אומר לו, לא רק שלא תכה את אשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה, שים לחם ומים לפניהם, ויאכלו וישתו וילכו אל אדוניהם. זאת אומרת, לא רק אתה לא הולך להרוג אותם, אלא אתה תאכיל אותם, תשלח אותם אחרי מקלחת חמה וטובה, אולי שינה טובה בבית מלון 5 כוכבים. כן, לא עולה על הדעת. ויכרה להם קרה גדולה, ויאכלו וישתו, וישלחם וילכו אל אדוניהם, ולאספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. זאת אומרת, אלישע ידע לא לשחות נגד הזרם, והבין שבמקרה ההוא, זה לא אומר שכל מקרה זה אותו דבר, כן? שאני מלמד את הדברים האלה, מרצה בבתי ספר ישר מתפתח פה דיון, כן? זה לא אומר שכל מקרה, כל מקרה הוא לגופו, אבל במקרה הזה המנהיג או אלישע ידע מה תהיה ההשלכה של המעשה שלו. ואני מספר את הסיפור הרבה פעמים שבשנת 73, ואני לא יודע מה הביצה והתרנגולת, ובאמת זה לא חשוב, המצרים הרגו שבויים יהודים. אבל גם אנחנו הרגנו שבויים מצרים. ואין לדבר הזה סוף, שאתה יורד לרמה של האויב שלך, האויב עוד יותר יורד ברמה. וזה גלגל שמזין את עצמו ואין לו סוף. ולכן לפעמים מנהיגים צריכים לדעת איך לא לשחות עם הזרם, וזה אלישע לימד אותנו, כן, אבל באמת דילמה, כן, מלווה אותנו עד היום. איך מגיבים, מתי מגיבים, איך מתנהגים, והנה משהו שיש לנו גם בספר מלכים. אני רק אסיים באמת בדבר קטן, גם על עוד דמות שהיא לא נערצת, אחאב מלך ישראל. אחאב מלך ישראל, כן, הבעלה של איזבל, אבל יש משהו מאוד מעניין אצלו. הוא נלחם ביחד עם יושפט במלך ארם. וכשהוא הולך להילחם, יורה מישהו מארם קשת, החץ, וזה פוגע בו. אבל הוא מספיק גדול וגיבור לבוא ולהבין שאם הוא עוזב את המערכה, אם החיילים שלו לא יראו אותו, אז המלחמה נגמרה בהפסד. אז הוא נשאר מועמד עד הלילה, כי בלילה לא נלחמים, ורק אז הוא מת. זאת אומרת, הוא הבין שכמצבי יש לו אחריות לא רק על עצמו, אלא גם על אחרים. ותמיד אני מביא סיפורים של כל מיני מחתים, בעיקר מחתי גולני, שאנחנו שומעים שנפצעו בקרב בעזה, ואחרי 5 דקות טיפול בבית חולים, שבו להילחם עם הלוחמים שלהם, ובעצם יראו את רוח הקרב ואת זה שהם לא דואגים לעצמם, אלא הם דואגים להילחם ביחד עם הלוחמים שלהם, ואלה דברים קטנים שמסתתרים לנו בתוך ספר מלכים. אז אני מקווה שב50 דקות שככה דיברנו, יכלתי לתת איזושהי טעימה, משהו שאולי קצת עוד לקרוא בין השורות של דילמות, של פוליטיקות, של סיפורים שהם רלוונטיים ממש ממש עד ימינו אנו, ובאמת באמת מקריאה של העבר אפשר להבין את ההווה ולהבטיח את העתיד. אז עד כאן, ותודה רבה שהייתם איתי, הייתם לי ממש היה כיף, זהו, והם מוזמנים בימי שלישי, מי שרוצה להצטרף לשיעור. תודה רבה, יואל. בכיף, תודה.